טוב חברות, היי גולדסטרים ותקרון, מי שלא מכירים אותי, לי קוראים עומר, ואני שמעתי מכם מלא תגובות, שאתם רוצות שאני אעשה צלליות ממש יפות, שאפשר להסתובב איתם כמעט לכל יום ותראו כמה דברים, אפשר גם הערב, גם היום, גם לטייל איתם, לאיפה שאתם רוצות אתם יכולות ללכת איתם, ושתבינו זה רק בפלטת צלליות אחת, וזו הפלטה שאני הכי אוהבת בעיניי. אז אני היום רציתי להקדיש את זה למישהי שממש רצתה, והאמת שגם אני חשבתי על הרעיון הזה, אז בואו איתי להראות לכם פלטת צלליות עם עיניים שזה הפלטה הכי יפה בעולם, ואני רוצה להוכיח לכם את זה, אז בואו נתחיל. קודם כל אני מתחילה עם צללית בהירה בכל הפלטות ומניחה לעפף באזור הזה ומטשטשת עוד עם האצבע, כי אני רוצה להסביר לכם שתבינו שבאזור הזה זה הכי מדרג את הצלליות, ואני גם אוהבת לעשות את זה ישר בעין השנייה. אני כרגיל אוהבת לקחת ולשים בעין הזאת ולסיים, ואז בעין השנייה. אז מי שלא סיימה, אז עכשיו נסיים, כי אני רוצה להמשיך. ואני עוברת לידה, הצללית לידה, שהיא קצת יותר חומה אבל גם בהירה, ומניחה באזור הזה. ועכשיו אני לוקחת עוד צללית שהיא קצת יותר כהה מכולם, אבל היא עדיין בהירה, ומניחה באזור הזה מתחת לגבה, כי באמת שתבינו איך שאני רוצה ממש להסביר לכם כדי שתבינו מה לעשות. ועכשיו עוד שתי צלליות האחרונות, צללית כזאת, היא גם כהה כזאת בורדו נחמדה שאני גם ממש אוהבת, ומניחים אותה באזור הזה. תעשו איתה כמו כזה פס של איילנר, רק יותר צמוד לעין, וקחו ממנה עוד. היא נראית לכם ממש תאה, אבל היא לא. ונניח גם בצד השני. ושתבינו שכבר עשיתי לא כל כך הרבה שלבים וזה כבר נראה וואו. עוד שתי צלליות אחרות ובום סיימנו, שזה לוקח ממש טיפה זמן. עכשיו ניקח את הצללית שהיא קצת יותר ירוקה, היא נראית אבל היא לא. נעשה גם בצד השני, ולצללית האחרונה החביבה ניקח את הצללית כהה יותר מכולם, שככה היא נראית, ונניח באזור על כל העין, נטשטש עם האצבע, ועכשיו גם נטשטש את זה עם צללית בהירה במברשת יותר עבה, וניקח עוד קצת, נניח על כל העין בטפיחות עכשיו. ועשיתי עין שנייה כבר מתחילת שלו, שזה יחסוך זמן, ותבינו איך הצלליות האלה מושלמות. טוב, ואני מקווה שעזרתי לכם עם הצלליות שאפשר לתת אותם כמעט לכל המרחב. אז מקווה שעזרתי לכם, ביי!